פסח תשס"ב היה פסח קשה ורווי דמים בעם ישראל. ליל הסדר שהיה ביום רביעי בערב אירע פיגוע במלון פארק בנתניה עם 29 נרצחים. במוצאי חג ראשון נרצחה משפחת גביש בשומרון, וביום שישי בבוקר כשאני הייתי מפקד הגזרה בגדוד אחרי ליל הסדר בחג ראשון, אני זוכר את עצמי מתעורר אחרי מעט מאוד שינה של לילה של ערפל כבד ומוחשי שהיה סביב היישוב, עם דיווח של יריות באזור בית הכנסת עם אזעקה. שמעתי קולות עמומים של מין זעקה. חשבתי שאחד הילדים ביישוב צועק סתם להנאתו. התקדמתי בשביל ועברתי ליד הבית של משפחת הילר. ואז ראיתי אדם זקן הולך בצורה מוזרה, מתנודד והולך וזועק זעקות ומובנות. התקדמתי לעברו וממשיך להתקדם. זיהיתי כי מדובר בסבא של משפחת ויזנר. פתאום אני שומע צעקה או זעקה, מחבל מחבל. איך שאני מגיע הוא התמוטט על הדשא שבין יפרח לבין ויזנר. יריתי 4 יריות באוויר. כדי שכולם יבינו שיש מצב חירום. ואז ניסיתי לצעוק בקול רם כי יש מחבלים ביישוב. רציתי שהשכנים יתעוררו ויהיו מוכנים לצער. התעוררנו לכל ירי. לא, אני מקבל הטלפון, זה היה חיים יפרח. הוא צועק לי בטלפון, יש פצוע, מישהו התעלף, מישהו קרא לו משהו, אני לא יודע מה קרה פה, מישהו קרא לו, בואי מהר. לא חשבתי אז מה יכול להיות, ואם יש מחבל מסתובב, פשוט לקחתי את הדברים שלי ורצתי. קראתי מהר לאשתי, אסי, האחות, והיא יצאה במהירות והחלה לטפל בסבא טוביה. בדיוק 4 ימים קודם לקחו מחנן את הנשק. אני זוכרת שהוא לקח איזה סכין איתו ויצא החוצה. אחרי 2 דקות הוא חוזר חזרה. הוא אמר שאסי סימנה לו שמטפלים באבא ושיחזור. זכות שאימא שלי באנו, כזה משכה לנו כזה את הסמיכות. קום מהר, תשכבו על הרצפה, יש מחבל ביישוב. סבא פצוע, תגידו תהילים, כאילו. כאילו על הרצפה כזה, תוך זה שירדנו כזה למטה. אז כזה התחלנו כזה השיר איש אשר הולך כזה, התחלנו להגיד תהילים. התקדמתי מהבית של קטן לכיוון בית הכנסת, ואז ראיתי את בויגמן שוכב ושכתך שלו בידו. ואז ראיתי אדם נוסף שכוב ליד הבית של המאיר בסמוך למכונית. זה היה אורלינסקי. ביקשתי ממנו שהעיר אותי לתפילה, לא התעוררתי. התעוררתי מצעקות שהיו בבית ובעלה. אמרו שסבא מיכאל נרצח. פתחתי את החלון, ראיתי אותו מוטל על הכביש בדרך לבית הכנסת. נדמה לי שאז כבר הצבא הגיע ולקח את הפיקוד על האירוע. במשך הזמן הגיעו כוחות נוספים, הגיע גם הרופא, הגיע תאגד. כאן בעצם מתחיל האירוע, כשההבנה הבסיסית היא שיש מחבל או מחבלים בתוך היישוב. באופן טבעי, הפעלת כל סדר הפעולות המיידי של חשש של חדירה ליישוב. הפנחס הרבש"ץ לא היה בחג ביישוב. מי שהיה צריך או יודע להפעיל את המערכת החדשה יחסית של האינטרקום בבתים לא היה, ולא ידענו בבתים מי נמצא, מי נסע לחג. בינתיים אני מקבלת טלפון מהרבש"ץ. אם אני יכולה להתחיל להפעיל את המוקד של היישוב. דקה אחרי זה הוא דפק בדלת, את מוכנה? אמרתי לו, יש לי זמן להתלבש, להתארגן, רק קמתי מהזה. לא, אין זמן, צריך מהר ללכת, יש מחבל ביישוב והתושבים לא יודעים מה קורה. טוב, שמתי זה דבר ראשון שמצאתי, הלכתי עם חלוק וקפקפים בלי גרביים. בנסיעה בג'יפ, שזה דקה מהבית עד המוקד, שמענו את החדשות שאמרו שמפנים את התושבים, ואז נודע לי שגם אורלינסקי נפגע, מפנים את התושבים לבית חולים ומחכים להם, עדיין לא הגיעו. והסתכלתי על הרבש"ץ, אמרתי לו, מה זאת אומרת? בדרך לבית חולים, אז הוא אמר לי, כבר מאוחר מזה, כאילו, כבר הבנתי שזהו, שסבא ואורלינסקי נהרגו. הבנו שקרה אסון. כל שמחת פסח ושמחת חול המועד נהפכה עלינו. הצער גדול גדול בלב.
מיכאל אורלינסקי נולד בירושלים בשנת תף רשת הלימד וגדל בתל אביב, בן יחיד להורד. עזר להורד בפרנסתם מגיל צעיר, ועד סוף ימיו נהנה מיגיע כפר ולא רצה להזדקק לבשר אדם. מגיל שנתיים פטי התלווה לאביו, ועד יומו האחרון ממש הקפיד על תפילה במניין. שימש כגבי בית הכנסת מרמורק, הקים וטיפח במסירות את המניין המוקדם, בימי מחלה כבימי בריאות. נשא את אופרה לבית רובוביץ', גידל וטיפח את שלושת ילדיהם ואת נכדיהם. כבעל מקולת סייע לבנו, זיוסי זיכרונו לברכה, להקים ולהחזיק את המקולת בנצרים, מוסד חיוני ביישוב מבודד ומנותק. כאורח תדיר, תומך מעשי, אוהב ואהוב, היה חלק מהיישוב נצרים. בן 70 ונוסק. אבא נולד בשנת תרפ"ג בהונגריה, בנר שישי של חנוכה, וגדל בעיירה קישוורדו בהונגריה. טוביה היה ילד מאוד מעניין. הוא לא כל כך בגיל הזה, כן, 4-5, לא כל כך התערבב בקבוצת ילדים גדולה. הוא הלך לבד עם שתי ידיים אחורי הגב, כמו איזה זקן, הסתובב בחצר, ומה הוא עשה? אסף כל מיני חרקים בכובע שלו. אמא שלי פשוט לא ידע מה לעשות. הוא בא הביתה, כובע מלא, כל מיני חרקים, שפך את זה במטבח. אבא עלה לארץ יחד עם כל המשפחה בגיל 14, שנתיים לפני השואה, ואבא עצמו סיפר לי שזה היה מחזה מאוד מאוד נדיר, ובאמת כל העיירה ליוותה אותם בדרכם לארץ ישראל. חנה הייתה שחורה, הילדים שוחררו אבא מהחיידר שיוכלו לעבור תחנת הרכבת שבנו לארץ. כי זה היה לא דבר פשוט, שמשפחה עם, עם ארבע ילדים, ילדים עם פיות, יוצאים לארץ ישראל, זה לא היה דבר יומיומי. כן. וגם על האונייה היינו אטרקציה. כשעלינו ארצה, אז כמעט ונפרדנו, מפני שגם הוא וגם שיה נסו, הלכו לישיבה בירושלים. הוא היה בהגנה. בגלל חוש הטכני המאוד מפותח של אבא, הוא היה נשק, אחראי על התחום הזה בהגנה. שי היה באצל. לא היה ביניהם ניגודים מבחינת האצל והגנה. בלילה אחד באו הבריטים לחפש את הבחורים שהיו באצל ובלחי. שי לא היה בבית, יכול להיות שהוא היה בפעולה. אבל טוביה כן, אז לקחו את טוביה. הוא ישב 3 חודשים או 4 בלטרון. אני לא חושבת שהוא אמר שלא הוא שמבקשים אותו, כי אילו היה אומר, היו ממשיכים לחפש את שיה. הייתה לו התכונה של ישרות ודייקנות. מה שהוא עשה עבודה, הוא היה חרט עליו, כן? והחרט הוא היה הוציא דבר מהמחליטה, אז זה היה על, היה מוכרח להיות על, על, לא עשרית, על המעיד. לצערי, שיה נהרג ב-48, ובערך כשנתיים אחרי זה, קוטי הסכימה להתחתן עם טוביה, והם ניסו. בנה משפחה יפה, חי חיים יפים, ומספקים. הזמן שלו היה 8, כי זה אולי גם זה היה שחרט את גורלו בנצרים. ראשון שהגיע לבית הכנסת, המחבל שם התחבא,
בתוך ארון הקודש, ויצא ודקר אותו משם. העדויות שמצאנו זה השקית טלית שלו בספר גמרא עם, עם חורים של, של סכין. ועדויות לכך שסבא נאבק עם, עם המחבל. באורח פלא, הוא הצליח לצאת מבית הכנסת, לעלות את כל המדרגות, וללכת לכיוון הבית, וצעק מחבל, מחבל, ו... הצעקות שלו הצילו אנשים. זה כאילו שהוא הציל אשכרה יישוב שלם. זכר אותו בעיקר מחייך, מספר סיפורים. הוא אהב אותי בתור נכד, בין הבחורים שלו, וכל פעם הגיע אלינו הביתה עם פינוקים, הפתעות, עזר להביא מורי במקולת. כשעליתי להתפלל מנחה בחג ראשון ביישוב, פגשתי את מיכאל, זה חשב מקום דמו, וכשסיפרתי לו על מלון פארק, על הפיגוע, הוא אמר לי משפט שמצמרר אותי עד היום. אמר לי, יוני, עד שלא ישחטו אותנו, לא נעשה להם שום דבר. ולמחרת בבוקר מצאתי אותו אחרי שדקרו אותו למוות בפתח בית הכנסת. בעקבות הדברים הנוראים האלה, הוחלט מבצע חומת מגן בג'נין נגד כל הערכות. היה גיוס מילואים שלא היה כמוהו בכל מלחמות ישראל, למעלה מ-100%. סבא מיכאל וסבתא עפרה נהגו בקביעות מהיום הראשון שאנחנו בנצרים, כל חג, פסח וסוכות, להגיע בקביעות ליישוב לצרים. הם המשיכו להגיע גם באינתיפאדה, שום דבר לא עצר אותם. קיימנו איזשהו קשר מאוד מאוד מיוחד של הורים ליישוב, לסבים של היישוב. ליוו את היישוב כל הזמן, בכל תנאי, בכל מצב, הם באו. השבת שלום ובליווי שלהם וככה ראינו אותם הרבה באיזה שניהם היו סבים שהיו מגיעים די הרבה ונמצאים עם, עם היישוב ועם הרבה הזדמנויות. קשה לקבל ששני סבים שבאו לליל סדר ונצרים שילמו על זה בחיים שלהם. עם הידיעה הזאת נכנסתי למוקד, וגם עם הידיעה שמישהו מסתובב, ואני לבד במוקד. זה להגיד שההפקת לקחים הייתה שאחר כך משאירים שומר במוקד ולא משאירים לבד, אבל אז הייתי צריכה להיות גיבורה גדולה, ולהגיד יש לי תפקיד, ואני לבד עם השם ועושה שליחות. והשליחות הייתה להודיע לתושבים שיש חדירה, לא יודעים בדיוק את זה, והתושבים מתבקשים להישאר בבתים, להסתגר. במערכת הקריסה אנשים נקראו להישאר בבתיהם. העלו אותנו לעליית גג. אני זוכרת שהיינו שם המון זמן, המון זמן, כאילו זה היה נראה לי נצח. הרכו סריקות אחרי המחבל, המחבל למעשה נעלם. התחלנו גם לסרוק ולבדוק ולשלוח פקידת כוננות, לבדוק שאין עוד פצועים שאנחנו לא יודעים עליהם בכלל. מיד אחרי האירוע הצבא סגר את היישוב והתחילו להזרים הרבה כוחות מיוחדים, מה שנקרא סיירות. פחדו שיהיה מצב שמחבל מתבצר בבית, עם נערו בא, ולא ידעו כמה מחבלים הגיעו ולמנחו. לא היה שום מידע בהתחלה, פשוט ידעו ששני אנשים נרצחו בברכת היישוב ו... יש כנראה עדיין מחבל מסתובב ביישוב, אף אחד לא יודע איפה הוא. זה היה קצת גשם באותו בוקר. הוא, וגם בחוכמה שלאחר מעשה, הוא דקר אותם ורץ על הכביש. למעשה על הכביש באזור המקווה, מגרש כדורסל, נכנס לחורשת... שלושה תורנים מול המדרשה, קראו שם כמה שקוביות. הוא התחבא שם, בגלל שהוא רץ על הכביש, העקבות שלו נעלמו. וערכו חיפושים פשוט מבית לבית. המון המון בתים היו ריקים, ופחדו שהוא מסתתר באחד מהם. אתה נכנס לבית, וכל שנייה אתה מפחד שזה מישהו מתחבא מאחורי הדלת או החלון, ויכול לראות. הפחד הזה של... עוד שנייה מחבל נכנס לבית ויכול לקרות משהו. בתוך כל זה היה צריך להתארגן ללוויה והיה צריך לאפשר לאנשים לעלות לאוטובוסים. התכוננו ועלינו על אוטובוסים
להשתתף בהלוויה בבית הקברות סגולה בפתח תקווה, ורק בדרך שהיינו כבר בדרך לשם נודע לנו שהמחבל שביצע את הפיגוע נמצא. המחבל בעצם נדבר שיסתר כל היום תחת איזה שיח בכניסה ליישוב, שאף אחד לא חשב לחפש שם, וכל הכוחות חיפשו בתוך היישוב, ובעצם הוא היה במרחק של משהו כמו 100-150 מטר מאיפה שכל הכוחות התרכזו וכל המפקדים. הוא פשוט יצא בריצה לעבר החיילים וצעק אללהו אכבר וניסה לזרוק רימון. והאירוע הסתיים כשהמחבל יצא מהמחבוא שלו באזור השער של היישוב שעה אחת, הסתער על שייר ג'יפים שהייתה שם, נורה למוות, וכך מסתיים האירוע המבצעי. מה שאני זוכר, אני יכול לומר, אני כמעט משוכנע שגם היה תרשים אצל המחבל, אבל הוא ידע בדיוק איפה הוא נכנס, הוא הגיע לבית הכנסת בציר הקצר ביותר, מאוד, מאוד מתוכנן, מאוד מקצועי, היה לו זמן להתחבק כפי שהתחבא בתוך בית הכנסת, להערכתנו גם התבלבל עם החלפת שעון קיץ וחורף, והופתע מזה שיש רק שניים, רק זו אמירה קשה, אבל השיג את המטרה שלו, וזה בהיבט המבצעי. כמו שאחרי הרצח שקרה, כשאנחנו היינו אחראים על הגזרה, היישוב ידע לעבוד ביחד ולתת כתף ולחבק ולאפשר לנו להמשיך עם כל המתחים הקיימים בשיירה מאחרת, ספארי מלוכלך שצריך לעלות על הבגדים חגיגיים וכל מה שכרוך בממשק הבלתי אפשרי הזה בין מסגרת מוקשה וחיים נורמליים, עם הבנה של שיעור מאלף באזרחות, בגישה שהיה מאוד מאוד משמעותי מבחינתי, ואני לוקח אותו איתי עד היום ויודע להישען עליו ולהעביר אותו, ללמד אותו, ומאחל לכולנו שגם ידע לצמוח ממנו. יהי זכרם של אהובינו שני הקדושים האלה, יהי זכרם ברוך, ואנחנו לעד ננצור אותם בלבנו.